נזכיר כמה מעלות בענייני חג הסוכות. בזוהר הקדוש כתוב על הפסוק, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. אומר הזוהר שכל ה... כי יש קושיה, או יותר נכון חוסר הבנה מספיק, מה הקשר? חודש תשרה, התורה אומרת באחד החודש השביעי, יום תרועה יהיה לכם. אחרי זה התורה אומרת, ובעשור לחודש השביעי הזה, יום הכיפורים הוא, והנתם את נפשותיכם. אחר כך, ובחמישה עשר יום לחודש השביעי הזה, חג הסוכות. מה עניין רצף הדברים, ומה הקשר בין סוכות לראש השנה ויום הכיפורים? אומר רבי שמעון בר יוחאי, יש פה סוד גדול, דווקא מינה, שאנחנו צריכים לדעת מעלת הימים האלה של סוכות. ואפשר שמה לסגור את החלונות, הצעקות של השוק נכנסות הנה ומבלבלות את המוח. תודה רבה. אז אומר שם כך, אומר הזוהר, שמאלו תחת לראשי, אינו עשרת אמת תשובה, ומינו תחבקני, אינו ימי חג הסוכות. מה פירוש? בעשרת אמת תשובה, אז נגזר על האדם מה שנגזר, מקווה שהכל היה לתורה, אבל מי שמסכן יסבול או סובל איסורים, זה בעשרת אמת תשובה, בראש השנה וביום הכיפורים, גזרו עליו. אז כל מיני איסורים, הפסדים, נזקים, מלחמות, קטטות, מחלוקות, ועוד ועוד ועוד, הכל זה עשרת אמת תשובה. לכן אנחנו מתפללים בהם ואומרים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, ומענך אלוהים חיים. אבל וימינו תחבקני, מחר בלילה, איך שיהיה לילה, תכף ומיד, נכנס חג הסוכות 15 יום לחודש, ואז הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו. צריך להבין מהו החיבוק הזה. זה צריך הבנה. אז יש לנו מדרש אחר שאומר, או יותר נכון מדרש שאומר, כאן הבנו זוהר. מדרש שאומר, למה ישראל דומים בחג הסוכות? למלך שהיה לו עבדים. והיה שם גם הבן של המלך. והמלך עשה להם משפט. העמיד אותם למשפט, את העבדים כולם. וגם, מה זה עבדים? את כל השוטרים שלו, חיילים שלו, מפקדים, קצונה וכו'. וגם הביא את הבן ושם אותם למשפט. והיו אלה עומדים למשפט במשך 10 ימים ושלח אותם. אמר להם, גזר דין, יבוא עוד 5 ימים, 15 יום, ביום שתראו מי זכה להחזיק את השרביט של המלך, זה האיש אשר הוא ניצח בדין. דידן נצח, שלנו ניצח. אומר המדרש, כך ישראל ואומות העולם, כולם עומדים כבני מירון ביום ראש השנה למשפט. היום יעמיד במשפט כל יצורי העולם. והנה מגיע יום כיפור, ואז חותם אותם, ביד כל אדם יחתום, חותם אותנו לחיים. אנחנו זכינו, זאת אומרת, עבר עלינו יום הכיפורים בשלום, והנה בא בתקול ואמרה, לך אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב יניך, כי כבר רצה אלוהים את מעשיך. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה יצא המשפט. אומר הקדוש ברוך הוא, תבוא ביום 15,
תקחו איתכם לולב. לולב זה שרביט של מלך. למה לולב זה שרביט של מלך? רבותיי, מפני שידוע ארבעת המינים, אין להם מלאך ממונה עליהם. כל סוגי הפירות והירקות, כל סוגי האילנות, אילנות פירות, אילנות צירק, לכל אילן יש לו מלך, יש לו שר ששולט עליו, ולא עוד אלא יש לו מלאך, כמו שאמר המדרש בבראשית, אין לך כל עשב ועשב שאין לו מלאך, המכה עליו ואומר לו גדל. אז יש לו מלאך, לכן אמרו שאסור סתם לקטוף עשבים או ענפים, אתה משחית ואתה כאילו מסלק את המלאך מהתפקיד שלו, ויכול לקטרג על אותו אדם. אם זה לצורך, משהו אחר, למשל חושך, הוא מסתיר לו, או באים יתושים, זבובים, הוא חותך, אלא נסרק, הוא טע. אבל יש לו מלאך. עכשיו, כל סוגי הצמחים, יש להם מלאכים. חוץ מארבעת המינים שהקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא מגדל אותם. מאיפה ראיה? אומר המדרש, פסוקים. ותמר זה הלולב, שהוא אילן תמרים, כתוב בפסוק, צדיק התמר יפרח. אז מי זה צדיק? הקדוש ברוך הוא. הוא המשיל אותו הפסוק לתמר. מה תמר אין לו אלא לב אחד, כך ישראל אין להם אלא לב אחד לאביהם שבשמיים, ועוד יש בזה רמזים רבים בעניין של התמר, גם לא ניכנס לזה, רבנו ארי עסק עם תריעות שם גם בכוונות של שמות הקודש. אז הקדוש ברוך הוא נמשל לתמר וזה הלולב, ואחר כך מה עם האתרוג? מרו, האתרוג כתוב בו הוד והדר לפניו, מה כתוב? פרי העץ הדר. קחתם לכם, הוא נקרא בעזרת השם בשבת זו את הפסוק, קחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר. מה זה פרי עץ הדר? שני פירושים יש. הדר באילן משנה לשנה, לאתרוג אין לו עונה, אלא הוא צמח. באותו עץ אתה יכול לראות אתרוג גדול כמו אבטיח, אתה יכול לראות אתרוג כמו מלון, אתה יכול לראות אתרוג כמו אשכולית, ואתה יכול לראות אתרוג קטן או רגיל, אלה שמוכרים לנו ואומרים לנו לא מורכב, והכל מורכב. ויש גם אתרוגים קטנים בגודל, איך אתם ראיתם חמוצים פעם? היית בשוק חמוצים, יש שם בבינג'אן, אתה יודע איך קוראים לו? חצילים, כאלה קטנים, גודל אצבע, זה גודל האתרוג. זה האתרוג שהוא יוצא מהאילן, זה הגודל שלו. ואחר כך הולך וגדל. אז זה אתרוג אמיתי, דר באילן משנה לשנה. פירוש נוסף, פרי העץ הדר, שהוא מהודר, יש לו יופי. אז הוא, והאתרוג הוא יפה. אם אתה לוקח אתרוג לא כזה מעקף, ישר, ויש לו שתי פירמידות כאלה, זה נחמד, איזה, אתה לא מפסיק להסתכל עליו וליהנות ממנו, זה נקרא אתרוג. אז זה עוד והדר לפניו, זה הקדוש ברוך הוא נמשל לאתרוג, והאתרוג נמשל לקדוש ברוך הוא. אחר כך שנו הדסים, הנביא אומר, ראיתי את השם והוא עומד בין ההדסים. והגמרא שואלת, איזה הדסים מדובר פה? מה הקדוש ברוך הוא עושה אצל הדסים? אומר, אלה הדסים, אלה הצדיקים. צדיקים נקראים בלשון הדס. אז אם כן, הקדוש ברוך הוא, ההדס מושל לקדוש ברוך הוא. ונשאר לנו ערבה, אז הוא אומר, הנה יש לך פסוק מפורש בתהילים, סולו לרוכב בערבות, יש רקיע למעלה, רקיע שביעי, ששמו ערבות. אמנם זה שם של רקיע, אבל זה, למה נקרא ערבות? יש לו איזה רמז,
מרמז לערבות. סולו לרוכב בערבות ביה שמו ואיזו לפניו. פסוק בתהילים. אומרים ככה, ארבעת המילים, הם לא גדלים על ידי מלאך, אלא על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו. לכן אנחנו לוקחים ביום 15 בחודש תשרי את כל ארבעת המילים הללו שהם רומזים לקדוש ברוך הוא, ונוטלים אותם, ברכים עליהם, ועל ידי זה מקיימים מצווה. שם מובן למה אמר אחר כך לאותו פסוק, קחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם. מה העניין ששמחתם לפני השם אלוהיכם? אלא אנחנו יצאנו מיום כיפור, ימים קשים, צמנו, התפללנו, זוכנו לחיים, מחמוך המלך הקדוש, המלך המשפט, ספר חיים, אבינו מלכנו, כמה בקשות ביקשנו. והנה מגיע היום הזה, אנחנו יושבים בסוכה, צילד בנותה הילאה, והקדוש ברוך הוא מצל עלינו, ואז אשר אמרנו בצילו נחיה, והוא השתבח שמו פורס סוכת שלמה עלינו, אנחנו יושבים בסוכה ומתפללים, לומדים, אוכלים, סועדים, ישנים, כל עושים בסוכה. סוכה זה הבית, תשבו, בסוכות תשבו שבעת ימים, תשבו כאן תדורו. אז מכאן למדנו שיש עניין גדול ביום הזה, בימים האלה של שבעת ימי החג, שאנחנו משבחים ומהללים את השם יתברך ושמחים איתו. עכשיו מובן, שמו לו תחת ראשי, אלו עשרת ימי תשובה. אבל אחר כך בא למינו תחבקני, זה ימי הסוכות. איפה החיבוק, מה החיבוק הזה עושה? לא חוטא, אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדבר. אומר רבנו ארי עליו השלום בשאר הכוונות, ידוע שהגמרא במסכת סוכה הביאה שם כל מיני ציורים ואופנים של סוכות. היום יש כבר סוכה מתנפחת. מעשה שם חור אחד, כל הסוכה עלתה השמיימה. לא יודע. יש כאלה שמכשירים אותה. אבל אני לא יודע אם היא לא מתנדנדת. אם היא מתנדנדת ברוח, זה לא סוכה. וגם איפה ישימו את הסכך? איך שמים את הסכך? יש להם כל מיני פטנטים. לא ידעתי. ועוד דבר, יש בעיה בסוכה הזאת, צריך משאבה. אני ביררתי את זה היום. סוכה הזו, האוויר שלה יורד, כל שעתיים, שלוש, חמש, שש, יורד האוויר. צריך לשם המשאבה, אתה צריך לנפח אותה. אז מה אנחנו עושים בשבת? מה נעשה בחג? לא יודע. סוכה. ספק. יש הרבנים של שם, אתה יודע של איפה, הכשירו את זה. מה לעשות? כן. אז אם כן, נחזור לענייננו. עכשיו, זו הסוכה, יש לה, הגמרא מביאה שתי דפנות ושלישית, אפילו טפח. שתי דפנות, זה הולך בזווית. נגיד, זה דופן וזה דופן. עובד בזווית. אני צריך שלוש דפנות. אין פחות משלוש. אז איפה השלישית? אין לו דופן. הוא בא, מביא לי קורה שהיא רחבה 30 סנטימטר, רחבה טפח, ואומר לי, הנה זה הדופן הרביעית, השלישית. מה אני עושה? יש אפשרות, הגמרא אומרת, אני אספור שמה בשלישי טפח, צריך להיות שבעה טפחים. אני אספור 1, 2, 3, 4, ברביעית אני שם את הקורה שרוחבה טפח, אז יש לה שלוש מכאן ושלוש מכאן, כמו המנורה, והיא קשרה.
זהו, אז הנה שתיים כהלכתן, ושלישית אפילו טפח. אומר רבנו הרי, עכשיו תבין שמי שיושב בסוכה, הקדוש ברוך הוא מחבק אותו. מחבק אותו בזרוע שלו כביכול. לך זרוע עם גבורה. ימינך אדוני נעדרי בכוח. ימינך אדוני תרעץ אויב. ובדפנות, תעשה את הידיים כמו דפנות, את הזרוע. אז הזרוע המחובר לכתף, זה אחד. והשני, תקפל אותו, לא לגמרי, תקפל אותו בצורת דופן, יש לך, הנה דופן שנייה. זה הסמוך לכף היד. נשארה לך כף היד, אותה אתה שם ככה שלוש, זה שלישית, אפילו טפח. למה הגמרא כתבה ששלישית אפילו טפח? בגלל שהקדוש ברוך הוא מחבק אותנו שאנחנו יושבים בתוך הסוכה. מפה תבין מה המעלה של הסוכה שאדם זוכה לשבת בתוכה שהיא 24 שעות 7 ימים מצוות עשה מן התורה. התורה מכריזה ואומרת בסוכות תשבו 7 ימים. ואנשים עוזבים את הבית, הולכים לבתי מלון, או הולכים לגור בקומה שמינית, תשיעית, ואין לו סוכה, אז הוא אומר, הוא מתעצל לרדת, בא לי אחד היום, אומר, אני רוצה לעשות מנגל, מנגל בסוכה. אז הוא רוצה שאני אתיר לו לחלל את הסוכה. איך הוא יעשה מנגל? הוא, יש לו צינור של גז למטה, יחבר אותו לגז, ויכניס את המנגל לתוך הסוכה, לא מצא מקום אחר, רק בתוך הסוכה, ויפעיל את המנגל. והוא אומר, ואם אני צריך לעלות לבית, זה 7 קומות. אני לא יכול לעלות, קשה לי לעלות 7 קומות, ושם לעשות מנגל. א', מי אמר, איפה כתוב בתורה שמצווה לאכול מנגל? ואולי מצווה לאכול ג'חנון? אולי מצווה לאכול קוגל? אולי מצווה לאכול אני לא יודע כבר מה? מאיפה אתה ממציא את הדברים האלה? אתה תבזה את הסוכה שיש בה 7 אושפיזין והקדוש ברוך הוא בעצמו יושב ומחבק אותנו והוא מכניס לשם את המנגל וממלא כל הסוכה עשן. מה עכשיו יום כיפור? עד שיתמלא כל הבית כולו עשן? זהו, עקל נדרי. מה נעשה? אין שכל, אין. אז כשאין שכל, בא תבן, בא כל מיני חומרים נכנסים בתוך המוח ומבלבלים את המוח של האדם. לכן, צריך להיזהר, הסוכה, זה ההלכה, אסור להכניס שם סירים, אסור להכניס מחבטות, כל כלי הבישול אסורים, אבל מגשים, צלחות, קערות, שאוכלים בהם או שמגישים בהם אוכל, כן. תאר לך, יש אצלך מלך בא, ראש ממשלה, נשיא. נראה שנשיא צרפת יבוא אליך הביתה. אתה תשים לו מנגל על השולחן שמה? אוי ואבוי, גרשו אותך במקום, יעשו ניתוק יחסים דיפלומטיים. מה הדבר הזה? אוי ואבוי. אז קל וחומר למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. צריך האדם לדעת שבעיה אפילו להכניס את הסירים לתוך הסוכה. מה יעשה? יביא בקערות. גם מכאן תוכחה שכל אדם בשעה שבא לקנות דירה מראש יחפש מקום לעשות סוכה. ואם הסוכה רחוקה קומה גבוהה וכדומה, או אי אפשר שם למעלה, רק בחצר, ובחצר ספק ייתנו לו, ספק לא ייתנו לו, לא ייקח את הבית הזה. על מה, איפה כתוב שאני צריך לגור בקומות כאלה? זה לעתיד לבוא, שיבוא משיח, כתוב על זה, נכון? הלו, קוראים לך. מאלה כאב תעופנה, וחיונים אל הרובותיהם. על מה זה נאמר? עלינו. מחר יבוא משיח, אז אנחנו נגור, ירושלים יהיה כל בניין, 3,000 בניינים.
מגדלים. כל בניין כמה קומתו? 12 קילומטר. כל בניין 12 קילומטר. וגמרא שואלת שמה תאמר, יהיה קשה לעלות ששם, איך אני אעלה קומות כאלה גבוהות? עושה להם כנפיים, שטים בשמיים, וטסים ישר לבלקון. אתה יודע מה זה בלקון? מרפסת. נכנסים שמה, מאלה הנביא ישעיה עומד ואומר, מי אלה כאב תעופנה כמו ענן וחיונים אל ארובותיהם. ככה יהיה לעתיד לבוא. אבל היום הבעיה, מעלית שבת, מעלית אני יודע מה, שם הצילן, מעלית תשעה באב, איזה שבת, שם שמור. אכן ידע האדם כמה הסוכה היא חשובה, ומצוות סוכה יקרה מאוד בעיני השם יתברך, והוא יושב בסוכה. עכשיו זה הדפנות. מה נאמר על הסכך? אומר רבנו ארי, סכך, כמה יוצא סכך? אה, תעשה חשבון. 100. 100 עגול, נכון? אומר סכך, 100 עגול. 100 זה כנגד 100 ברכות. זה הסכך. והסכך הזה, שאתה שם אותו עליך, מה כתוב במשנה? המעובה כמין בית, אסור שיהיה סכך עבה מאוד, ישים חבילות, חבילות של סכך, אלא יעשה שיהיה כמה כוכבים נראים ממנו. מה העניין הכוכבים נראים ממנו? אומר רבנו ארי, שיש קצת מקומות לראות את הכוכבים מתוך הסכך, תדע, יש אור יורד יותר גבוה מהאור שיורד בתוך הסוכה. יש אור שבא על הסוכה, מעל הסכך למעלה, הוא מטפטף על הראש שלנו משם, וכל היושבים שם מתברכים מבית ומחוץ. והאור הזה, אומר, הוא ממשיך 7-7 ימים, הוא לא מפסיק, זורם, כל הזמן זורם. והאור הזה זורם, ממנו איזה מעלות יקרות, תכף נקרא לך בספר מה כתוב, איזה עניינים גדולים יש מי שיושב בסוכה, איזה זכות זוכה, איזה מעלות עולה, וזה רק האור של הסכך. מה תאמר על האור של הדפנות? לכן כתב השנה, שנה היה דור אחרי רבנו ארי, כותב שכדי להיכנס לסוכה, כנס באימה, ביראה, ברטט ובזיע. למה? כי הרמ"א כתב, רבנו משה קורדבירו, הביא אותו הרב ראשית חוכמה, סוכה בזמנה. זאת אומרת, עכשיו זה לא הזמן שלה, מחר בלילה זה זמן הסוכה, וכל 7 ימים, קדושתה יותר מבית הכנסת. כמה ראינו על בית הכנסת, איזה הזהרות. הגמרא אומרת שלמה עמי הארץ זו עליכם מתים, שקוראים לבית הכנסת בית הוועד. בוא נעשה אספות בבית הכנסת. בגלל זה נחרבים בתי הכנסת, בגלל זה הם יורדים מנכסיהם. אז תראה כמה קדושה בית הכנסת גדולה. הרוקח כותב, מי שהטה ודיבר בבית הכנסת ישב 40 יום ליד הדלת, וישב בקוצים, על קוצים, יושים על בשרו קוצים, וכל מי שיעבור יבזה אותו, ייתן לו צ'פחה, וזה יהיה לו כפרה שדיבר בבית הכנסת. תבין מה זה, כמה חמור קדושת בית הכנסת. והשכינה צועקת, מי ביקש זאת מידכם רבוס חצריי. סוכה ביום השבעה ימים, כל 7 ימים, הקדושה שלה יותר מבית הכנסת. למה? כיוון שסוכה, נכון שהתורה ציפתה אותנו לשבת בסוכה, אבל מצד הקדושה שלה זה דרבנן. החכמים גזרו שאני לא אכניס סירים, שאני לא אעשה תשמיש של ביזיון בסוכה, אל תעשה שם כביסה, אל תעשה שם כלים. לכן מכאן צריך לדעת שחמור מאוד
יש כאלה עושים קיור בתוך הסוכה ושוטפים שם את הכלים, אסור לעשות את זה, יעשה מחוץ הסוכה, מבחוץ, לא מבפנים. כן, צריך להיזהר בזה. אותו דבר בית הכנסת, מה שעשו פה זה נגד ההלכה. יש פה בתוך בית הכנסת, זה קודש היה, עשו שם ארונות, עשו שם ופה שולחן של זה, של קיוסק, פעם זה היה שם, עכשיו עבר לפה, ושמים ושם ברז ושוטפים כלים ועושים תה וקפה, זה חמור. תעשה מחוץ לבית הכנסת, תעשה מה שאתה רוצה, אבל לא בתוך בית הכנסת. בית הכנסת קדושה, אז הקדושה של בית הכנסת, הסוכה יותר מהקדושה של בית הכנסת, כמה מעלתה גדולה. עוד דבר, כן. יש לו עוד כל השנה במרפסת קיור קטן. קיור קטן. הוא במרפסת, ולא מה? רק נטילת ידיים, לא שוטף כלים שם. נטילת ידיים, על דקה בחינה. ראית מה שכתב הרב חידה בספרו ברכי יוסף, שמים של נטילת ידיים אסור לברך כנגדם. דינם כמו חוץ מכבודכם, מים של שירותים. בר מינן, אם אדם יטיל מים, אסור לברך שם. אז אותו הדבר, מים שנטילת ידיים הם טומאה. ועד כדי כך כתב הרב חידה, תראה בספר ברכי יוסף, העתיק אותו בן איש חי, כותב שאם יש לו בהמה ורוצה לשתות, אז לא היה מצוי מים. לא ייתן לה לשתות את המים האלה, זה סכנה. היו, יש להם, יש, היו אלה יוצאי ארצות ערב שהיו מקללים את האויב, היו אומרים, שלחו בנטילה. זאת אומרת, תשליך אותו בתוך המים של נטילת ידיים. זה טומאה. אז מה יעשה אחד כזה? מראש. יש לו כבר, אתה אומר שזה מותקן כבר במרפסת. והמרפסת עכשיו הפכה להיות סוכה. אז תשים מראש וילון, או לא וילון, וילון זה לא מספיק. אני צריך מחיצה, שים איזה דבר קשיח, בגובה של 2 מטר, והוא יחצוץ. בין הכיור לבין שאר הסוכה, ושמה זה לא סוכה. אל תשים שכך, תשים שמה איזה, איך קוראים להם, אלה הלבנים האלה, איך קוראים להם? כן. קלקר, קלקר. קל חם תשים. כן. זה הכי טוב. אז אומר, ואם אינו תחבקני, אני חוזר, זה לא רק בדברי הזוהר. פסיקתא זוטרתי, פסיקתא אמר על הפסוק בשיר השירים, שמאלו תחת ראשי ואם אינו תחבקני, זה חיבוק שכינה. הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו. אז אומר, בא רבנו ארי ואומר, אתה יודע מה הכוונה? ואם אינו תחבקני, הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו בימי סוכות. אז מה הקשר כעת עם ימין? אלא אמרנו שבעשרת ימי תשובה כל הגזרות באות לא עלינו בגלל מה שנגזר באותם ימים. וצריך להתפלל, זוכרנו לחיים, כותבנו בספר החיים, למענך אלוהים חיים. מחמוך אב הרחמן, אבינו מלכנו, מנה מגפה מנחלתנו. כמה אנחנו מתחננים לפני, באותם ימים של עשרת ימי תשובה. עכשיו בא הימים של וימינו תחבקני, כל המתנות, כל השפע, כל הברכות שאתה רוצה ויבואו לך כל השנה, באים בימים האלה. כלומר, מחר שבת, אז כל שבתות השנה אתה יושב בסוכה ואתה נוהג שם בקדושה ובטהרה, דברי תורה, שירי שבת, אוכלים לכבוד שבת, נהנים לכבוד שבת, שרים וכולי, ועושים כל מיני שמחות יחד ואוהבים איש את רעהו. זה סימן לכל שבתות השנה, כל השבתות יהיו יפות, יהיו משמחות מכוח השבת הזאת. למחרת יום ראשון,
ברוך השם, הכבישים, הכל סגור, יש סגר. אין בין הערים, בין עיר לעיר, יש אופנועים של משטרה, איפה אתה הולך, מה זה, איפה אתה גר, אז למה? זה מהשמיים שלחו, כדי שנשב בבית, נשב בסוכה. אז אני יושב בסוכה, יום ראשון, כל ימי ראשון של כל השבוע, כל השנה, סליחה, מתברכים יום ראשון. יבוא יום שני, כל ימי שני של כל השבוע, עד שישי הבא. שישי הבא או שנה רבה, מתברכים כל ימי השישי. אז יוצא שבעת ימי הסוכות, כנגד שבעה ימים בשנה, כל המתנות. אז אם אדם נולד לו בן, נולד לו נכד, חיתן את הילדה שלו, שהייתה כבר בת 43, ושיגעה לו, הוציאה לו את העיניים מפה, ואחרי זה הוא זכה גם בפייס, אני יודע מה עוד, זכה, קיבל איזה מנכ״ל, איזה מעלה גדולה, וכן זכה בעוד מדרגות יפות, ועוד זכה בתורה, סיים כמה מסכתות. מאיפה זה בא? מסוכות. ומינות תחבקני. כל המתנות, כל הדברים שהם חסדים, חסד, זה בא מראש, מימי הסוכות, זה משמח אותנו ואת הקדוש ברוך הוא. עכשיו עוד דבר צריך לזכור, שאנשים כמה תורחים לקנות ארבעת המינים. תראה, אתרוג משלמים עליו, יש משלמים 800, יש משלמים 2,000, יש משלמים 10,000, והאתרוג השנה זה לא דאורייתא בכלל. וגם אם בשנים שזה דאורייתא, גם אם תאמר דאורייתא, למה דאורייתא? כי התורה אומרת ולקחתם לכם ביום הראשון, זהו. מספיק, לקחת ביום הראשון, הרמת את ארבעת המילים, קיימת מצווה. אבל חכמי רבן נוחם בן זכאי תיקן שכל השבעה ימים אנחנו ניטול זכר למקדש. מה זה ליטול? מספיק אני עושה ככה, מברך ונוגע בשתי, נענע אותם, נענוע קל, יצאת ידי חובה. אחר כך יש, עושים דרום, צפון, מזרח, מעלה, מטה, מערב, זה להידור, הידור מצווה, אבל עיקרו זה המעלה. אבל סוכות זה שונה לגמרי מארבעת המילים. למה? כי סוכות כתוב בתורה, תראה מה כתוב בפסוק, בסוכות תשבו שבעת ימים. כלומר, יש מצווה תעשה מן התורה כל השבעה ימים, וכל יום 24 שעות. תספור, תכפיל 24 כפול 7, אחר כך תיקח אחד מהשבע ותכפיל אותו אחד, סליחה, שעה אחת מה-24, תכפיל אותה ב-60 דקות. תיקח 60 דקות וכל דקה תכפיל אותה ב-300. למה? אתה מקיים 300 מצוות בדקה. לא כמו שיש אמרו 200, לא 200, אני ספרתי. למה? רגע, הגמרא אומרת כממרא. רגע, רגע, רגע. תגיד רגע, כמה ייקח לך? בוא נראה. הנה, אני שם שעון, אני מחכה. נו, זוז. הנה, הוא זז. זז, הנה, אני מתחיל. רגע, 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 רגע. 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 רגע, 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 כמה עשיתי? כמה ספרת? 25, נכון? אתה יודע כמה שניות היה? אפילו לא 20 שניות, 18 שניות. אז תעשה חשבון, בדקה כמה פעמים אתה אומר רגע, ורגע זה לא מדויק כמו שאמרתי, כי זה שתי מצוות, רגע, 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 רגע. אלא אני עושה כמו טו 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 בשופר. תעשה טו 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 טו, ותראה כמה טו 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 יוצא לך בדקה, ולפי זה תדע 300 מצוות עושה בדקה, שהם פי 60 בשעה, פי 24 ביממה. גם כשהוא ישן הוא מקיים מצווה. זה אחת המצוות עושה מהתורה,
שאני מקיים גם כשאני ישן. ישן בסוכה, אפילו יושב בטל בסוכה. גמרא אומרת, אוכלים ושותים ומטיילים, הכל בסוכה. מה זה מטיילים? הכוונה, מדברים, מספרים סיפורים, סיפורי צדיקים, כל מיני עניינים, דברי תורה וכו'. זה הכל בסוכה. אז יום בשבעת ימי הסוכות אני צריך לבלות את כל השעות והרגעים בסוכה, ולא מחוץ לסוכה. אכן, זה מעלה גדולה מאוד. אז זה הרבה יותר מארבעת המינים. ארבעת המינים אני לא חייב לקנות. אני אקח ממישהו ואני אגיד לו, תן לי מתנה מעט להחזיר, אני מברך על זה, מחזיר לו. וקיימתי את המצווה. וגם השנה היא לא דאורייתא, כי חל שבת ביום הראשון, אז אין לנו את המצווה, לקחתם לכם ביום הראשון. שלא יטלטל, אז זה כבר, וזה מוקצה גם. לכן צריך לדעת, אין כמו הסוכה, מעלתה גדולה. עכשיו נזכיר כמה מקומות שמוזכר עניין הסוכה. יש בעיקר בזוהר הקדוש פרשת פנחס. מעריך שם רבי שמעון בר יוחאי מאוד, וכותב מה המעלה שמי שיושב בסוכה. אומר, א', זוכה לאריכות ימים. אם ראית אדם שאריך ימים, זה מפני שהוא יושב שבעה ימים בסוכה, שנאמר, אשר אמרנו בצילו נחיה. אז אני יושב תחת הצל של הסוכה, מקבל חיים. תן לך איזה מעלה זאת. הכה בילקוט שמעוני כותב שיש גם הקדוש ברוך הוא שומר עליו מכל מיני אויבים. אויבים פנימיים, אויבים חיצוניים. מה פירוש? אויבים פנימיים זה משדים, ממזיקים, מיצר הרע, מכל מיני מקטרגים. ואויבים חיצוניים, מקטיושות, מקורונה, מכל מיני מחלות, מכל מיני מגפות, מכל מיני דבר, שחין, עברד, הרבה חושך, מכת בכורות, הכל עצים. אז כל זה אנחנו ניצלים, איפה? שנאמר, כי יצפנני בסוכו ביום רעה, יסתירני בסתר אהולו, בצור ירום ממני. אז תראה מה זה מעלת הסוכה. ושוב הזוהר בפרשת תצווה הפעם, כותב, תדע שאם אדם במשך השנה יהיה באיזה צרה שלא תבוא ולא תהיה, יתפלל, ריבונו של עולם, בזכות הסוכה, תציל אותי. והקדוש ברוך הוא יציל אותו מאותה צרה, בזכות הישיבה בסוכה. אז אם כן, מה, מה? כן. השנה בגלל הווירוס שיש. מה יש? הווירוס, כן. יש מעלה גדולה מאוד בסוכה כל רגע. אי אפשר לארגן אולי מניין בבית יש לו סוכה גדולה בתוך הסוכה? כי מה? כי מה בסוכה? לארגן מניין בתוך הסוכה אם יש לו סוכה גדולה? כן, ודאי. שיהיה אוויר. או שיהיה, הסוכה תהיה אוויר. יש אוויר, מספיק. מספיק איזה חלון או בצד שיש שם אוויר, זה מצוין. אוויר הפתוח. דבר גדול מאוד, כן. עכשיו עוד דבר יש. אומר אלקוט שמעוני, אז נוציא אותו מהאויבים. בא הזוהר עוד בתיקוני הזוהר, תיקון 70. זה התיקון האחרון. אומר הזוהר שם, תדע, מי שיושב בסוכה, לעתיד לבוא, הנה זה בא, גוג ומגוג מגיע. ואז גוג ומגוג בא לעלות על ירושלים ורוצה להילחם בה. כך כתוב. הנה ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. אפילו טראמפ עם פוטין, עם מקרון, עם גיינם, יבואו כולם לפה, ירצו להילחם בירושלים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? לנו נותן שכפצים ששומרים עלינו, ולהם הגויים הוא מבעיר את החום. וכתוב בפסוק, הנה יום בא בוער כתנור, והיו כל עושה רשעה קש, וניהת אותם היום הבא. מדורה אחת גדולה מעלה את כולם באש.
אז הוא אומר, תראה מה זה, איזה, מה עתיד להיות בגוג ומגוג, אנחנו, זה בלתי נתפס בשכל, זה לא דבר שאנחנו מבינים אותו כמו שאנחנו מתארים, כמו תאר לך, הנה הקורונה הזאת, מי חלם שהיא תבוא בצורה כזאת, תשכפל את עצמה והיא משתכללת ולא לא מצליחים איתה בכלל, מקננת בתוך הגוף, מה שהיא עושה היום, דיבר איתי איזה פרופסור, אומר לי נורא והיום, מה שהיא עושה בריאות, היא אוכלת את הריאות, ומי שסובל מקורונה, יש לו בצקות בריאות ונשארות כל החיים. עבר מינה ואחר כך פוגעות במוח, פוגעות בלב, ויש לו סיכוי, אפילו צעיר, לחלות מחלות לב כל החיים שלו בר מינן. זה נורא והיום, זה סבל נורא והיום. ותשאל את אלה שעברו את זה, איזה? אז תאר לך מה הקדוש ברוך הוא עוד מכין לאלה שעושים רע כדי להתפרע מהם. אז אומר, מי ינצל? מי שיושב בסוכה ינצל. זה מצילה ממזיקים גם כן. וכן על זה הדרך. רק בא רב חידה ואומר, אתה יודע, היא מצילה גם מיצר הרע. אדם שיש לו יצר הרע והוא לא יודע מה לעשות. כל הזמן רוצה לגנוב, רוצה לשדוד, רוצה לנעוף, רוצה לחדל שבת. יש לו יצר הרע. תקח אותו, שיב אותו בסוכה. תספר לו סיפורים, חזק אותו, ואז יצר הרע יברח. יצר הרע לא יכול לשבת בסוכה. הוא בורח משם. לכן זה הדרך. ועוד בזוהר קדוש תצווה כותב שאם יש מלחמה בין שני אנשים כל הזמן רבים או שני ילדים רבים הכניס אותם תוך הסוכה ואז הוא פורס סוכת שלום עלינו ועליהם על כל מי שיושב בסוכה יש סוכת שלום אז היא מסוגלת להשכין שלום עכשיו לא רק בימי הסוכות היא משפיעה מי שיושב בה בשבעה ימים האלה לכל השנה כולה אז הוא זוכה לאיזה מעלות גדולות תראה בעולם הזה ובעולם הבא יש לו גם בגשמיות גם ברוחניות עכשיו יש לנו תשובה של מערי וייל אתה יודע מי היה מערי וייל? הוא עליו השלום היה אחד מגדולי הרבנים בגרמניה לפני 700 שנה הוא היה תלמיד המהריל הוא מביא הרבה תשובות משמו והרבה קוראים לו מהריו, אתה רואה בבית יוסף, כתב המהריו, מי זה מהריו? מהרי וייל, רבי יוסף וייל, זה היה תלמידו של המהריל, מהריל היה גדול רבני אשכנז, אז הוא תלמידו היה בגרמניה, הוא כותב, תדע, מי שיושב בסוכה, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא, ושותף ידוע אם אני רוצה משהו מהשותף שלי אני מבקש ממנו ואנחנו ביחסים טובים הדדיים מה שאני מבקש הוא נותן אז לכן הוא אומר תהיה שותף אתה על ידי זה תהיה שותף לקדוש ברוך הוא מה אשמחת שותף לקדוש ברוך הוא צריך לראות בסוכת ציון שם יש את האשמחתה תשובה של מארי וייל והוא מביא, הוא אומר, אתה יודע מה זה שותף? הוא אומר, היה מעשה, בוא נספר לך סיפור. הרבה זמן לא סיפרנו סיפור. מה היה? היה יהודי אחד מסכן, שהיה לו ילדים הרבה, וכסף לא היה לו, אני מרוד. מה שהתעסק באיזה דבר שהתעסק הפסיד. אז היה יושב בתל מסכן, וחי מהצדקה. אנשים מרחמים, אדם מביאים לו לאכול, מביאים לו בגדים, לא לילדים, לאישה, וככה היה. יום אחד היה בצער גדול היהודי הזה, הוא לא ידע מה לעשות, ראה את אשתו בוכה והילדים גובעים ברעב בבית, לא יכול לראות את זה, יצא החוצה, אמר אני יוצא מחוץ לעיר, מה שיהיה יהיה, יבואו זאבים, אריות, דובים, יבואו מה שיבואו, יאכלו אותו, יתפטר מהחיים. הלך, ישב שם על איזה סלע, ולרגע אחד בא לו איזה רעיון, תחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא.
אמר, ריבונו של עולם, אתה הבאת אותי לעולם, אתה שמרת אותי, אתה הצלת אותי, אתה נתת לי כל טוב, נתת לי אישה, נתת לי ילדים, אבל פרנסה אין, והוא לא יודע מה לעשות, והוא רוצה חס ושלום, ישלח יד בנפשו, אנא תציל אותי. פתאום נצנץ רעיון בראש שלו, אמר, ריבונו של עולם, אני עכשיו יוצא וחוזר לבית, כי אני כבר הלכתי רחוק, אני רוצה לחזור לפני שיהיה לילה. אני אעבור בדרך, ואם אני אמצא איזה מישהו שיציע לי איזה סחורה, או איזה דבר, או אם אני אמצא איזה מציאה, אז המציאה הזאת תהיה חצי שלי, חצי שלך. אני ואתה נהיה שותפים. אם אתה מסכים, תביא לי מציאה כזאת. טוב, המשיך ללכת, לא הלך כמה צעדים, והנה רואה ברצפה איזה טבעת נוצצת לו, אבל הייתה קצת מושחרת מהאבק, מהאפר, מהבוץ. תקופף לרצפה, רואה טבעת, וואה, איזה מרגלית יקרה מאוד מאוד יש בתוך הטבעת הזאת. מיד צחצח אותה, נשק את הטבעת, אמר לה הקדוש ברוך הוא, אני ואתה שותפים. הלך מהר, הלך לעירץ, לפני שהסגרו החנויות, הגיע לאיזה סוחר שהוא מכיר אותו, סוחר העלומים, אמר לו, תראה את הטבעת הזאת, ראה איזה, אמר, מאיפה לך? אל תשאל שאלות, אני אתן לך שכרך כמה שאתה רוצה. להעריך את זה. זה אבן יקרה מאוד והיא גדולה, יש בה איזה 10 קראט. כמה זה? אני צריך מחר יבוא מומחה שמביא לי סחורה, אני אתייעץ איתו, נראה כמה זה עולה. כי זה הולך גם לפי ביקוש והצע. קיצור הדברים, הפקיד אותה אצלו והוא נתן לו בינתיים על החשבון איזה 100 שקלים. לקחת 100 שקלים, חצי הלך קנה בזה ארגז והביא אותו הביתה, והחצי השני הלך קנה כל מיני מאכלים, מעדנים לבית, לחם טרי, לחם שום, לחם קימל, לחם אני יודע מה. בקיצור, קנה כל טוב מצרים והביא לבית. בא אשתו, מאיפה לך? אמר לה, שקט, אל דברי, אני יש לי שותף והוא עשה איתי עסקים היום. מי זה השותף? מה אכפת לך? אל תתערבי בעניינים שלי. טוב, שם את הארגז ואת ה50 שקל שם בתוך הארגז הזה, אמר, זה שייך לקדוש ברוך הוא. מה לקדוש ברוך הוא? הוא ייתן זה לעניים, שהעניים יתפרנסו מזה. והוא לקח את ה50 שקל האלה, אבל זה היה סכום שהיה בעל ערך גדול, ואכל ושתה. בקיצור, המשיך כך. למחרת הלך לאיש העסקים, אמר לו, אל תשאל כמה זה שווה מיליונים. הביא לו, אמר לו, זה אני צריך לשלם לך את זה בתשלומים, אני פורס את זה על 12 חודשים, אי אפשר לשלם את זה בבת אחת, עד שאני אמצא קונה, אבל זה תדע, טבעת יקרה מאוד מאוד, לא ראיתי כמוה מימיי. טוב, נתן לו מה שנתן לו, וזה לקח קומיסיון שלו, אחוזים שלו, והוא לקח איתו. הביא את הכסף, כל הכסף, הביא אותו לבית, נכנס לתוך החדר, סגר עליו את הדלת, שאשתו לא תראה, ספר, ספר, כמה דינרים יש, 100 דינרי זהב, שם 50 בתוך הארגז, אמר זה של השותף, 50 לקח, שם אצלו ב... איזה מקום אחר שהוא שם בבית, והתחיל, נתן לאשתו, אמר לה, לכי תקני בגדים, תקני לילדים, נעליים, מה, מאיפה לך הכסף הזה, מה אתה, שודד, מאיפה, מה אכפת לך, הקדוש ברוך הוא נתן לי. ובקיצור הדברים, הכל בא על מקומו בשלום. וככה היה, יום אחר יום, עד שקיבל את כל הכסף, חצי שם, היה נאמן, חצי שם בתוך הארגז, חצי היה זה, והנה התחיל לחלק לעניים, היה מחפש איפה יש עניים או מסכנים שאין להם מה לאכול, מגיע חג, תן להם בעין יפה,
ברחבות לב, ואלה שמחו שמחה גדולה. עד ששמו יצא בכל העיר, יש נדיב חדש בעיר, שהוא נותן כסף לעניים. כל העניים היו באים אליו, הוא היה בודק מי אני באמת נותן לו. טוב, יום אחד, בא אליו איזה אחד, אמר לו, תראה, כסף אני לא צריך, יש לי. אבל יש לו צרות בבית. האישה עושה ככה, הילד עושה ככה. אמר, אתה יודע מה? תן לי 5 דקות, רגע. בשקט אני אחשוב, חשב. אמר לו, תן לי, אני עולה לגג. מה אתה עולה לגג? מה אכפת לך? שבשקט, אתה פה, אני חוזר עוד 30 דקות, אני יורד. עלה לגג, אמר, ריבונו של עולם, אתה השותף שלי ואני שותף שלך. ואני נאמן שלך פה בעולם הזה על הכסף. דרך של שותף לבקש טובה מהשותף השני. אני מבקש ממך, ריבונו של עולם, תגאל את האיש הזה, הוא אצלי בבית כעת, מלא איסורים, יש לו צרות עם האישה, עם הילדים. בבקשה ממך, סלק מהם את יצר הרע, שיהיה להם שקט, יהיה להם שלווה. ירד למטה, אמר לו, הולך הביתה, הכל יהיה בסדר. הלך הביתה, והנה רואה אשתו, דברת בכלל, איזה שפה, שלום, מה שלומך, איך אתה מרגיש, למה המצב רוח שלך היה היום לא טוב, ופתאום הילדים שומעים בקולו וכולם, הכל בסדר. טוב, אמר, אולי זה זמני, רק יום אחד, אולי יש פה משהו, מי יודע. מחורת אותו דבר, עוד יום אותו דבר, הכל בסדר, הולך חלק, הלך, טוב רואה אותו, חברים שלו רואים אותו שמח, מה יש לך שמח? אומר, אל תשאלו, היה לו אישה שכל היום, אנחנו יודעים שאשתך עשתה צרות, אבל הנה היא עכשיו בסדר, מה קרה? אמר, אני לא יודע כלום, אני יודע זה היהודי שמחלק צדקה, הלכתי אליו, ברך אותי, פלל עליי, וניצלתי. התחילו לבוא אליו אנשים, ואז כל פעם היו באים אליו, זה מה עשה? נשמע קול בעיר, הלכו למעריב בית, אמרו לו, מה זה האיש הזה? זה אנחנו יכולים לסמוך עליו או לא לסמוך עליו? הוא הולך, מתפלל על אנשים, והם נענים. מי שאין לו ילדים, יש לו ילדים. מי שיש לו בעיות בריאות, הוא מתפלל עליו, נהיה בריא. זה מצד הקדושה, או מי יודע מאיפה. אמר להם, אני צריך לברר. קרא אותו אליו, מה לו בוא אליו? מה לו, תגיד לי, מה העניין שלך? מה זה הדבר הזה? שאתה כבר חודש, חודשיים, תפלל על אנשים, מברך אותם. אמר לו, הרב, אני מגלה לך סוד כמוס, שאני לא גיליתי לאף אחד, גם אשתי לא ידע. בבקשה ממך, כך וכך המעשה. סיפר לו את כל המעשה, מההתחלה עד הסוף. אמר לו, אני שותף שלו, השותף יכול לבקש מהשותף, אני יש לי ארגז בבית, שם יש כסף, כל הכסף של המרגלית, 50%, זה מוקדש לעניים וללומדי תורה, לכל מיני דברים של צדקה. אז אמר מעריבי, זה מעשיו מיוחדים במינם. לכן אומר, זה נעשה שותף לקדוש ברוך הוא. זה כמה מעלתו של מי שיושב בסוכה. תראו לאן הוא מגיע. ועל הכל, מי שיושב בסוכה זוכה לשב בסוכת אורו של לוויתן. לוויתן זה צריך שיעור של 2.5 שעות. לא מספיק 2 שעות אפילו. מה זה הלוויתן? יש המפרשים כותבים הראשונים, מה שכתוב בתורה, ויעש אלוהים את שני התנינים הגדולים, אלה שני התנינים, זה הלוויתן ואשתו, בת זוגו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ראה שהלוויתן, הרי כולם נבראו זוגות, שמיים וארץ, חושך ואור, יום ולילה, וכן על זה, זכר ונקבה, הכל זוגות. חוץ מאלה המטורפים שבאים היום, מתחתנים גבר עם גבר, אישה עם אישה, השם מרחם עלינו ויציל אותנו מהם בקרוב. אז אלה נבראו, גם לוויתן ברא אותם זוג. ראה שהנקבה עתידה להמליט ולהרוס, להחריב את כל העולם,
לקח שחט אותה ומלח את בשרה לצדיקים לעתיד לבוא. האמת ששאלו המפרשים, למה הוא מלח אותה? ואנחנו צריכים לאכול את ששת ימי בראשית. מה, אני צריך לאכול דג ישן, מעושן, מששת ימי בראשית? אומר כן. למה? כל מה שנברא בששת ימי בראשית זה בריאה נטו, מלא, נקי, הכי טוב, הכי יפה, כמו שראינו בגמרא. הכל בפני שרה כקוף בפני אדם. שרה בפני חווה כקוף בפני אדם. אז מה, אדם וחווה היו הכי שלמים בעולם, הכי יפים, הכי מעוצבים נכון ומדויק, כל האיברים, כל הדיוקן שלהם. ולא רק הם, גם מבחינת בריאות, כל המערכות בגוף היו בריאים. לא שמענו בחיים שהאדם הראשון חלה פעם, או שלקח אספירין, או שהיה צריך אקמול. אף פעם אדם הראשון היה בריא לחלוטין עד יומו האחרון. תראה משה רבנו, משה בן 120 שנה, לא חלתה עינו ולא נס לחו. היום אדם, התינוק כבר מלא, וואי וואי וואי, כמה בדיקות עושים לו, כמה עניינים עושים, מה קרה? הדורות נחלשו. מדור לדור, יגיד גודלך, אז המליכו לאל. כל דור ודור, יש לו את הבעיות שלו. אז מה נעשה? זו המציאות. אומר עכשיו הלוויתם, זה אורגינל, זה נשאר מלמעלה. בגמרא מובא מעשה נורא. אני יודע שאני לא אספיק היום את כל החומר של הלוויתן, חומר בלי סוף. פעם אחת, רבי אליעזר הגדול, תראו מי זה רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הרקנות, הוא התלמיד מספר אחת של רבן יוחנן בן זכאי. היה הולך יחד עם רבי יהושע. מה, שמעון, פתחו דיסקוטק בחוץ? מה זה? אני לא מבין מה קורה פה, זה בית מדרש, זה מול זה. אם היה פה רבקה ממנו הייתה עוברת, עשיו היה קופץ מהר. שם שמו. אז רבי אליעזר ורבי יהושע, הלו! רבי אליעזר ורבי יהושע היו הולכים בדרך, תשמע. ואז הם היו צריכים לנסוע, נכנסו לתוך הים בספינה. נסעו בספינה בים, אבל שאין תמונה. והנה פתאום ראו משהו בא מולם, והעיניים שלו מאירות יותר מהשמש, היה מסנדר, אז עצמו את העיניים. ואז רבי אליעזר אומר לרבי יהושע, אתה יודע מה זה? זה הלוויתן, שהקדוש ברוך הוא עתיד לתת הצדיקים לעתיד לבוא. והראה לו איך שכל כדור הארץ עומד על הסנפיר של הלוויתן. אתה יודע מה זה? כל כדור הארץ. ואמר לו, תדע שכל מי שבעולם הזה לא הלך לדיסקו, לא הלך לקרקס, לא הלך לאצטדיון, לא הלך לחל הספורט, כעליהום, לקחו את כל שמות הקודש וטימאו אותם, לא הלך לכל מיני מקומות מטונפים, והוא עליה פה בבית המדרש, זוכה שהוא מזומן, זה לשון הגמרא, בבא בתרא, מזומן לבוא לראות את השמחה שעתיד הקדוש ברוך הוא לשמוח עם הלוויתן. וזה מין שמחה שלא היה כמוה. אומר ועכשיו, אמר לו, ותדע, וכל מי שלא אכל נבלות וטרפות פה בעולם הזה, אז הוא מוזמן לסעודת הלוויתן לאכול מהבשר שלו. והבשר שלו טעים, יש בו את כל המעדנים והטעמים המשובחים שבעולם. ולא נגמר, תשמע אותי, בואי נע, תוריד את היד ותתעורר. מים, מים, על השפריץ מים. אז הוא אומר עוד דבר, תעשה מקלחת קרה ותבוא. ועוד דבר, תשמע, מי שיושב בסוכה
במשך השבעה ימים, לא שכל השבעה ימים יושב, אבל כמנהג בני אדם, יושב בסוכה, זוכה לשבת בצל אורו של לוויתן. מה יש בצל של האור? אומר, איזה שמחה, איזה ניגונים הוא שומע, איזה תענוג נהנה, איזה ריח בוסם של כל מיני פסמים הוא מריח. ולא רק זה, גם האור שלו, יש לו כל מיני ציורים הכי יפים שבעולם. לכן מביא עליו השלום, רבי חיים פלאצ'י, זכותו תגן עלינו, שנוהגים לקשט את הסוכה. בזמנם, אם היו מקשטים את הסוכה, שטיחים. את ראית את הבוכרים? וגם כל העדות המזרח, אנחנו מה היינו עושים? שמים כל מיני פרגודים יפים, כל מיני אהילים כאלה יפים, שעם רקמה, בגדי משי ורקמה, תולים בדפנות של הסוכה, סביב סביב. למה זה? זה זכר ללוויתן, כדי לדעת, אתה יושב פה, בסוכה. הלוויתן הוא מקושט עם כל מיני קישוטים יפים, מרהיבים, וזה לא חד פעמי. זה כל רגע משתנה, מתחלף. אתה יודע מה זה? זה מרתק. אתה מסתכל, והנה הציורים האלה. עוד לא נהנית, לא הספקת לראות אותם, אתה מתחלף, התמונות מתחלפות, אתה רואה ציורים אחרים. זה הלוויתן. אז אומר, מפה תראה מה המעלה שלו שזוכה האדם. ויונתן בן עוזל, גם רש"י וגם רמב"ן, כותבים שהם התנינים, זה התנינים הגדולים. ואבן עזרא, ואברהם אבן עזרא כותב שאין דג גדול בעולם יותר ממנו. אז הוא דג מיוחד במינו, שמה שכתוב בגמרא, בזוהר כתב שמי שיושב בסוכת אורו של לוויתן זוכה לראות סודות עמוקים של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מין מדרגות שאתה לא יכול לתאר אותן. אומר יותר מזה, יש הרמב״ם גם כן כותב, גם רבנו בחיי, ראיתי כמה הראשונים כתבו, שאנחנו יש לנו קושיה, כל הזמן לא מבינים מה זה, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. בטרם שחקים וערקים ימתחו, אדוני מלך, ועד לא מאורות זרחו, אדוני מלך. והארץ כבגת תבלה ושמיים כהרשן נמלחו, אדוני ימלוך לעולם ועד. כל ההשגות האלה, מה זה הקדוש ברוך הוא? מה מיוחד בו? מה הנצחיות שלו? מאיפה זה בא? מה זה? איך הוא ברא את העולם? זה כל זה דברים מסקרנים, ושאתה עולה למעלה, אתה רואה את האורות, אז אתה לא מבין. אומר לעתיד לבוא, אנחנו נשב בסוכת אורו של לוויתן, ואז השם מראה לנו את כל הסודות והגנזים שלו. אתה יודע איזה מעלה זאת? זה מעלות שאי אפשר לתאר אותן. זה סודות עמוקים שיש לו לקדוש ברוך הוא. רק משה רבנו, הוא היה בבית גנזיו של השם יתברך. ככה הגמרא אומרת. שם כתוב, משה איש האלוהים. מה זה איש האלוהים? ואמר עליו, בכל ביתי נאמן הוא. אומר הזוהר הקדוש, לא היה מפתח, לא היה מנעול, לא היה אוצר, לא היה איזה כספת של השם יתברך שהוא לא הראה למשה רבנו. אז משה רבנו יודע את כל הסודות והגנזים שיש לו השם יתברך. לעתיד לבוא אנחנו נהיה כמו משה רבנו. זה גם רבי אברהם אזולאי כותב. כותב שכשיחיו המתים, אנחנו נהיה דוגמת משה רבנו בלוחות ראשונות. אז תאר לך איזה מעלות, ואיך זוכים לזה? לשבת בסוכה. זה הכל, לא מבקשים לך כלום. אז תשים שם, אתה שומע? שים מזגן, שים זה, ואפשר גם לקרר, גם לחמם. אם יהיה קר בלילה, עושים חם. ואם יהיה חם, עושים קר. ככה צריך לדעת לעשות אוטומציה. וזה, אדם יושב בסוכה ונהנה שם, ישמע קצת מוזיקה של שירים, שירי קודש,
לא שירים של כל מיני חרבדת אלה, אני יודע מה. אם אני אוהב את השמיים, אני אוהב את הירח, הוא אוהב את ה... את הזה, תביא לי ג'חנון, תביא לי שירי קודש. והרב מעולף את ספירים, אתה יודע מי זה היה? מה, מה? ידוע ששיעור תורה יותר גדול מהכל. יש שיעורי תורה קבועים, יצא מהבית בסוכה יבוא לשיעור? יש, מה? יש שיעורי תורה קבועים פה, יום יום, או בכל מיני מקומות. האם אדם יצא מהסוכה? אז תראה, אתה שואל אותי על שיעורי תורה. אם הוא יכול לשמוע ולצפות בהם מהסוכה, ודאי שיעשה את זה. וישאר בסוכה. לכן הגמרא אומרת מטיילים בסוכה, אז ילמד בסוכה, אז אין לו רב שיבוא ילמד אותו בסוכה, אז הוא שומע אותו דרך איזה מכשיר טכנולוגי או דרך זום, אני יודע מה, כל מיני מכשירים יש היום, אז דרך זה כן, עד רבה יושב בסוכה ויפעיל וישמע ויראה דברי תורה. אתה צודק, אבל זה סוכות, זה מצוות עשה מהתורה, זה מצוות עשה דאורייתא, וכל רגע תראה מה אנחנו מרוויחים, אנחנו מרוויחים אחר כך. הזוהר אומר סודות כאלה שהקדוש ברוך הוא לא גילה בעולם יתגלו לנו בסוכת אורו של לוויתן. והרמב״ם, אותם מילים ראיתי אתמול, הרמב״ם כותב שכל העולם הבא בתוך הלוויתן שם. מה יש בעולם הבא, איזה מדרגות נפלאות, הכל בתוך הלוויתן אתה רואה שם. אז רואים כאן, והתוספות הוסיפו שם ואמרו שאדם שישב בסוכת אורו של לוויתן ירגיש מין מנוחה ומרגוע שלא היה לו בחיים מזמן אדם הראשון, אפילו אדם הראשון בגן עדן לא היה לו כזו מנוחה. אז תבין איזה מין עונג, איזה מין נחת, איזה מין שקט, איזה שלווה אדם מקבל מעצם ישיבה בסוכה על ידי זה שהוא זוכה להיכנס ללוויתן. הרשב"א במילה אחת סיים את הכל, אמר זה סיום הגשמיות. היום כל הצרות גשמיות, פה מגרד לו היד, פה העין, פה אני יודע מקרה אוזן, הולך לרופא פה, אז הגוף עושה צרות. אז גמרנו לעתיד לבוא, הגוף נהיה רוחני. אז אין לך שום בעיה, אין קופת חולים, אין מחלות, אין איסורים, אין התבלות, אין הזדקנות, אין מוות. נשארים חיים לנצח. זה משהו מדהים. ורבנו בהי כותב, מוסיף עוד, שומע אותי אתה שמה? שמקבל חוכמה עצומה שלא היה כמוה בעולם. הוא אומר, וכולנו מצפים לזה, אתה יודע מי זה היה רשב"א? ענק שבענקים. מרן כותב עליו, מרן הבית יוסף, כותב עליו שהוא היה כמו אחד מהתנאים, הוא מחשיב אותו, הרשב"א. אז הוא אומר, שמעיינות החוכמה, מי שישב בסוכת אורו של לוויתן, יקבל את כל מעיינות החוכמה, של התורה ושל כל החוכמות שבעולם. אז יש לך כל מיני חידות איך העולם ואיך הקורונה באה ואיך זה, הכל שם בלוויתן אתה יכול למצוא הכל. אומר ככה רשב"א, והוא הביא עוד משהו הרשב"א, אני מנסה למצוא איפה זה. הוא כותב שיש שם את כל הדברים הכי יפים, החוכמה הכי עצומה, ולא רק את החוכמה, אלא גם רוחניות. זאת אומרת, הנשמה, אתה מרגיש את הנשמה, ואתה חי עם נשמה. זה לא הגוף חי, הנשמה חיה. אז הוא אומר, זה מעלתו גדולה מאוד מאוד. והוא, רבי שלמה אלגזי, הוא כתב ספר מעולפת ספירים. ספר יחסית נדיר, אבל הוא כותב שם, שאת ידיעת הבורא והסודות שלו אנחנו נלמד דרך זה. והריטב"א, שהוא היה תלמיד של הרמב"ן, כותב, תדע שהכניסה ללוויתן תהיה הרי שהקדוש ברוך הוא עוקר את אדום וישמעאל. שמע טוב מה הוא אומר.
הקדוש ברוך הוא עוקר את אדום וישמעאל, ואז אנחנו נכנסים שם לתוך לאיזה מעלות גדולות. יש שם עוד כתוב שם שאכילתו גם אור חיים עליו השלום היה קדוש. אז הוא כותב שכל המעלה של לוויתן ציווה אותנו הקדוש ברוך הוא לשבת בסוכה ולאכול בסוכה, כדי שנזכה אחר כך לאכול את הלוויתן, ועל ידי אכילת הלוויתן נכפר על עוון עץ הדעת וימחק לחלוטין. עכשיו אנחנו כל הזמן יש לנו כל מיני, אתה אוכל סימנים בראש השנה, לכפר עץ הדעת, אני אוכל בערב יום הכיפורים, לכפר עץ הדעת, אני יודע מה אתה עושה כל מיני, אתה אוכל בשבת כדי לכפר עץ הדעת, אבל זה לא נגמר. מתי זה נגמר? אומר אור החיים, תאכל מהלוויתן והכל במקום הולך. אומר אלשך, פירוש הלוויתן, אומר אני יכול להגיד לך בקצרה, זה מין פירות שצומחות בגן עדן שאין לזה תיאור, לא נוכל להסביר איזה טעם יש להם ואיזה הנאה יש בהם, וראייתם וריחם נפלאים. על ידי הלוויתן אנחנו מקבלים את כל זה. כל זה נזכה על ידי בסוכות ישבו שבעת ימים. מי אלה שבעת ימים? האושפיזין. הקדוש ברוך הוא מצווה. התורה, הרי הזוהר מקשה. הפסוק אומר בסוכות ישבו שבעת ימים, היה צריך לומר לפי הדקדוק, בסוכות ישבו בשבעת ימים. אבל הפסוק אומר בסוכות ישבו שבעת ימים. אומר שבעת ימים הם השבעה הצדיקים. יום ראשון זה אברהם אבינו, שני יצחק, שלישי יעקב, רביעי משה, חמישי אהרון, שישי יוסף, שביעי דוד. אז אלה כל השבעה אושפיזין, הם באים אלינו לסוכה. הקדוש ברוך הוא מצווה אותם ללכת ולבוא לסוכה ולשבת שם. ואני אסיים בעוד איזה מעשה קטן, אולי הוא ידוע, אבל טוב לחזור עליו למי שלא שמע. היה עליו השלום לפני 150 שנה, ושמענו את זה מרבי עזרא עתיה, סיפר מעשה מלפני 150 שנה. רבי אברהם אנטבי עליו השלום היה איש קדוש ונורא, גאון אדיר. רבי אברהם אנטבי, הוא היה הרבה מהדר במצוות סוכה, והיה אומר לאנשים לעשות סוכה ולהגיד עול אושפיזין וכל הסדר הזה. שנה אחת יצאו מבית הכנסת בליל חג, כמו מחר בלילה, ובאו מלווים את הרב, כי בדרך הוא סיפר להם כל מיני דברים בעניין החג. פתאום רואים שהרב לא הולך לבית שלו, הולך שינה כיוון. מה קרה? מחשב מסלול מחדש. הרב הולך לזה. שואלים אותו, אומר, אני יודע איפה אני הולך. טוב, הולך, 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 מגיע לאיזו שכונה, שם בחלב, והגיע, איפה? שאל, איפה הבית של עזרא אל-חלאק? מה זה חלאק בערבית? חלאק זה גלח, ספר, הוא היה ספר. ובא לתוך הבית שלו, איפה הסוכה? אשתו אומרת, הנה הוא בנה כעת היום את הסוכה אחרי הצהריים. אבל איפה עזרא? ברח, שמע שהרב הגיע, מתבייש, למה הוא לא היה בבית הכנסת. התחבא, נכנס לתוך הארון גדים, התחבא שם. אז הרב ישב בסוכה והתחיל לשיר, ואמר, תביאו את עזרא, איפה עזרא? וחיבר שירים על עזרא. והנה, בסוף עזרא מגיע. מגיע, הידיים שלו פצועות, פה יש תחבושת, פה יש משחה, פה יש אני יודע מה היות, פה כל מיני, כולו בקעים, בקעים, נגעים, נגעים. אמר לו, עזרא, תשב, תספר, איפה אשתך? בואי, מה היה? מה היה היום? אמרה לו, חכם, זה שנה ראשונה שעזרא בנה סוכה. כל שנה הוא מגלח אנשים ועושה כסף, ולמה? בחול המועד אין עבודה. אז הוא, ואחר כך בחול המועד, לפעמים, אם בא לו, הוא עושה סוכה. אם לא, לא, אין סוכה. ואני בצער, השנה לא שתקתי, אמרתי לו, עזרא, אתה תבוא כבר מהצהריים לעשות סוכה. הלכתי אליו לחנות, היה מלא אנשים, התחלתי להקים צעקות, גירשתי אותם משם,
ועזרא אמר לי עוד מעט ועוד איש ועוד איש, נתתי לו עוד שניים שלוש, אחרי זה אמרתי לו זהו, בוא מהר הביתה. לקחה אותו מהר, הביאה לו פטיש, הביאה לו גרזן, קרדום, אמרה לך כעת מהר ליער, לשדות שמה, תחטוב עצים ותתחיל. זה היה חוטב, חותך, אז היה נפצע. הייתה אומרת לו, אין דבר, זה על חטא שחטאנו לפניך באונס. עוד אחד, היא הייתה יודעת בעל פה, בשגגה, על חטא שחטאנו לפניך ברצון, על חטא שחטאנו לפניך בתימהון לבב, וכן זה הדרך. אז כל רגע היה נפצע, פעם בפנים, פעם בידיים, פעם בשפתיים, וככה הביא איתו את העצים על עגלה, הביאו הביתה, דפק מסמרים ועשה והקים סוכה לתפארת. והיא מהר הכינה מראש מרבדים וכל מיני וילונות, תלתה מסביב בדפנות כדי לקשט את הסוכה, והוא הקים את הסכך, הביא ענפי אילן, שכך למעלה, והכל היה בסדר. ואז נהיה לילה, הלך לרחוץ את גופו, היה יום טוב, רחץ את גופו, נקות את עצמו, לבש בגדי שבת, והוא לא ידע להתפלל, אמר שמה ישראל וזהו. והנה הרב הגיע. אז שאלו את הרב, מה הרב בא לפה? אמר, אני שמי אברהם, ואברהם אבינו מגיע לסוכה שלי כל שנה. אני יצאתי מהבית, מבית הכנסת, ואני הולך לכיוון הבית, כל שנה אני רואה את אברהם אבינו מרחוק מקבל את פניי. השנה ראיתי לו, ושאלתי בשמיים מה העניין, אמרו לי, אברהם אבינו הולך היום לעזרא אל חלה, הוא הולך לשם. ואז אמרתי, אני אלך לשם, ואני אביא את אברהם אבינו אליי. אז אמר לו, תדע עזרא, אתה אפילו שהוא לא התפלל, אבל הוא בנה סוכה ונפצע וטרח ויגע, זכה שאברהם אבינו בא אליו. האמת שאברהם אבינו בא במיליונים של בתים, זה כמדליק, הגמרא אומרת כמדליק נר מנר, זה לא פה הוא נמצא ופה הוא לא נמצא, הוא נמצא בכל המקומות, כמו הקושיה על אליהו הנביא שהולך לכל מיני בריתות, אז אם יש ברית באותה שעה באלף מקומות, אז איך אליהו? כמדליק נר מנר, ניצוצות. גם כאן זה ניצוצות. וכאן אדם רואה מה המעלה של מי שיושב בסוכה, מקים סוכה ויושב בסוכה שבעה ימים. השם יזכנו, ישמוח בחג הסוכות הזה. ושלא יהיה מגפה ולא צער, לא חולי ולא מחלה, לא מכה ולא פציעה. ונזכה ונהיה בריאים לעבודתו יתברך תמיד. לשנים רבות נעימות וטובות, זכן המצוות. לחלק גם. מה, מה? לחלק אושפיזין. כסף של אושפיזין. תתנו לשמעון.